ומה ש... הפגנה נגד הריסת המכון לחקר הנגב. נהדר, תודה רבה. Que j'adore les arbres plus que les maisons. Voilà ma chérie. Oui, et dis ça encore une fois, s'il vous plaît. J'adore les arbres plus que les maisons et les monuments. Je vous adore, monsieur. Comment vous appelle? Shalom Abitzror. Alors, vous préférez les arbres mieux que les maisons? Oui, parce que les arbres, ils donnent beaucoup d'oxygène. Les maisons, ils donnent rien du tout. Voilà. Oxygène et fruits et... L'ombre. Ombre, oui. L'ombre. L'ombre, oui. Merci. Merci beaucoup. ומה הקשר שלך למכון לחקר הנגב? אני עובד במכון לחקר, עבדתי במכונים למחקר, מכון לחקר הנגב מ-64 ועד שיצאתי לגמלאות. הייתי מנהל פיילוט, במסגרת העבודה הזאת עשינו פרויקטים שבזכות הפרויקטים רוב תושבי ישראל שותים מים מותפלים. הממברנות הראשונות עשה פרופסור סידני לב במכון לחקר הנגב. הקמנו מפעלים, מאות עובדים שעוסקו ומועסקים במפעלים האלה בזכות הניסיונות שעשו אצלנו במכון לחקר הנגב. אם יזיזו את המכונים מהמקום, זה לא רק חקלאות ועוד עשרות פרויקטים, ולא רק חוכמה ולא רק צמחים, עשרות אם לא מאות פרויקטים, שחבל שישכחו את זה, מי הקים את זה. והכי חשוב, של אגף של המכונים קמה האוניברסיטה, והמרצים הראשונים כולם היו עובדי מכון לחקר הנגב, חד משמעית. והאוניברסיטה שבינתיים צמחה והתפתחה, אסור שתשכח מאיפה צמחה. מאיפה היא נולדה. מאיפה היא נולדה, זה הכל. נורא פשוט. תודה. טוב, תודה לך. תודה לך.